שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של עת חפירה. היום יש לי כמה קסטות חדשות של דיו שאני רוצה לעשות מהם סוואצ'ים ואולי לבדוק אותם קצת בעתים. יהיה לי דיו אחד של מון בלאן ונדבר עליו קצת בהמשך, והחלטתי לדגום תוצרת שאני שמעתי אך לא יצא לי להכיר אותה, פרייבט ריזרב. פרייבט ריזרב זה הייתה חברה קטנטונת שנוהלה על ידי זוג שהיו מכינים בעצמם את כל הדיו, עבודת יד עם מתכונים פרטיים משלהם, ונחשבו למאוד אהובים ואהודים, אבל אני הבנתי שהזוג הזה התבגר ובאיזשהו שלב, אני לא זוכר אם אחד או שניהם נפטרו, נוחרו את המותג עם כל המתכונים לא יודע, יותר או פחות סודיים שלהם, ליפה ברנדס, אלה שמייצרים את מונטוורדה ועוד כמה מותגים אחרים. מפיצים גם את קונקלין החדשה וכל מיני, ומייצג אותם בארץ שלי פרידמן, וקניתי ממנו בפגישת מועדון האחרונה ארבעה צבעים. יש כאן שלושה שאמורים להיות בכיוונים של כחולים וירוקים. אחד שאמור להיות בכיוונים של אדומים, ה-Copper Burst, ה-Blue Suede שנראה קצת ירוק בתמונות, ה-Ebony Blue שנראה קצת ירוק בתמונות, וה-DC Super Show Blue שנראה כמו איזה כחול מאוד vibrant, מאוד מעניין, אולי מתקרב איכשהו ל-Bay State Blue של Noodlers. וליד כל אלה, כאמור, מון בלאן שנדבר עליו גם קצת בהמשך, ועוד איזושהי הפתעה כאן ש... מי שימשיך יזכה אולי לגלות גם מה היא. אם כן, בואו נתחיל מלפתוח את ארבעת הבקבוקים האלה, שעוד לא יצא לי להתנסות בהם. כמו שאתם רואים, אריזה מאוד סטנדרטית, צפופה קצת. מה שאני אוהב בבקבוקים של Private Reserve זה שהם בעלי פתח מאוד רחב, יחסית גובה מאוד נוח. כשזה יורד מתחת לאיזשהו גובה, צריך להטות את זה טיפה על הצד כדי שהדיו יקווה בצד אחד. במובן הזה אין להם הרבה מה להציע, בניגוד נגיד לבקבוק של ווטרמן שאפשר להעמיד אותו על הצד בשביל לשאוב משם דיו. פטנט של יצרנים אחרים, למשל מון בלאן, שפשוט כשהדיו מגיע לרמה נמוכה, פשוט מתאים את זה טיפה, נקבע בצד אחד כאן של העקב של הנעל הזאת, נקבע הדיו. יש להם שנים את הדיזיין הזה, היו שנים שזה היה יותר מרובע, כמו שאתם רואים כאן זה עגול, העגול הוא הטיפה יותר מסורתי, הישנות ממש, היו גם מתרחבות כאן מקדימה, ממש כמו מין נעל ליצן קצת, אז המרובע, העגול, הרעיון הוא אותו רעיון, לפעמים הקיר המפריד הזה בין העקב לנעל קצת יותר גבוה, שאני חושב שזה סך הכל רעיון טוב. זה הפטנט שלהם, ופרייבט ריזרב אין להם שום פטנט, אבל יש כאלה שמאוד אוהבים את העובדה שהפתח שלהם מאוד גדול ורחב, מה שלא מגביל אותך בתמרון עם עטים יותר רחבים, פחות, אתה רוצה למלא באלכסון, ישר, אז אני פשוט אפתח אותם עכשיו בהסרטה מואצת, כדי לחסוך לכם זמן צפייה. טוב, אז עשיתי כאן דגימות מכולם. Copper Burst היה לי תקלה כאן, אז צבעתי לעצמי את האצבעות, כי אני פשוט סגרתי לא נכון את הבקבוק. מיהרתי מדי. אז את הדוגמה הזאת אני אעשה מחדש. Copper Burst זה שם של צורת צביעה של גיטרות. אני מנחש שזה בדומה או במקביל או בעקבות סדרת צבעים מיוחדת לשוק הגרמני שדיימן עשו עם כל מיני צבעים של גיטרות קלאסיות שאפשר למצוא. אז Copper Burst זה גם כן סוג של צביעה כזאת. אני אדביק כאן תמונות אולי של כמה גיטרות כאלה. זה חום,
ניקח את הסמפלים היותר כהים שלי, ואני רואה שזה קצת יותר אדמדם מצ'סנאט ממוצע. זה די מזכיר לי, זה משהו יותר חם מצד שני משוקולדים וכאלה. גרסה טיפה יותר חומה וקרה מהג'ינג'י של SBRE Brown. סוג של צבע שוקולד כזה, אבל לא יודע. קשה לי להגדיר בדיוק למה הוא הכי דומה, אבל יש כאן כמה קרובים אליו. שוקולד עם טיפה ג'ינג'י. אחרי זה באמת ה-DC Super Show, אני אעבור לגלגל צבעים קרים. אז קודם כל הצבע שהכי קיוויתי להשוות את זה אליו, הצבע החשמלי המטורף הזה של נודלרס בי סטייט בלו, הוא אכן מזכיר אותו קצת, אפילו טיפה שין אדום במקומות שהוא ממש נקבע בצורה מוגזמת. לא זהה לגמרי, אבל מאוד קרוב. יותר עשיר אפילו מאסה גאו, שהוא גם כן מאוד יפה, הירושיזוקו. ספיר של ארבן, ספיר של פליקן. עכשיו אני חושב שאנחנו כבר מתחילים להתרחק. סרניטי בלו. בכיוון השני יש את האומס 2000, שהוא אפילו יותר עשיר וחד ממנו. הוא מאוד מאוד מזכיר את הדיאמיין בלו ולווט. למעשה אני לא חושב שהייתי מבדיל ביניהם כל כך ביום יום. בהחלט כחול מגניב, בולט וצועק ומומלץ. לכל מי שמפחד מבי סטייט בלו, שבעיניי הוא נהדר אבל מחתים מתים, אז בהחלט גם בלו ולווט של דיאמיין וגם פריוריטי רזרב DC סופר שואו, בניגוד לשם זה לא משהו שהיה מוגבל רק לאותו פן שואו, זה אפשר להשיג אותו בצורה סדירה. זה בהחלט צבע ראוי ויפה. אחרי זה יש לי כאן את הסקאי בלו של מון בלאן. אני חושב שזה סקאי בלו, אני לא יודע, על הקופסה שלו ועל הבקבוק פשוט לא כתוב כלום. אני החלטתי לקרוא לו ככה. הוא מזכיר לי קצת מעין סרוליאן בלו, אבל זה לא בדיוק. המשפחה של הקונפקי וכאלה, הוא יותר... בוא נראה למי הוא דומה. הנה הקונפקי, הוא בהחלט יותר בהיר ממנו. קצת יותר מזכיר את ה-Inspired Blue של Waterman, שעדיין טיפה, טיפ טיפה יותר כהה ממנו, אבל יש עתים שפשוט זה יראה יותר כהה או זה יותר כהה. Blue Mare של רון קלינגנר, הוא ממש זהה אפשר להגיד. אותו דבר Caribbean Blue של מונטוורדה. כיוון שהיום יש כל כך כיסוי טוב של... כמובן הפיקוק בלו הישן והבלתי מיוצר יותר של שייפר, אז קשה לי להגיד למי הוא הכי דומה, אבל כנראה שבסביבות המונטוורדה קריביאן בלו והבלו מארה של רורון קלינגר. בטח אבל עולה פי 2 פי 3 מהם, אז לשיקולכם. פרייבט רזרב אבוני בלו. אבוני בלו נראה לי בתמונות, לפי מה שאני הבנתי, מאוד מזכיר את למי פטרול, שזה צבע שהיה במהדורה מוגבלת איזה שנה אחת והפסיקו ליצור. אתם יכולים לראות שהוא מין, יותר מין ירוק, אם יש בלו בלק אז זה יהיה גרין בלק, עם טיפה שין אדום במקומות המאוד מאוד עשירים, אבל גם בסתם טקסט הרגיל שאני כתבתי כאן יש בהחלט טיפה שין אדום. לקרוא לזה אבוני בלו ולא אבוני גרין זה קצת מצחיק אותי, אבל זה אבוני טיל, אני יודע, משהו כזה. יש להם שלושה ארבעה דיואים שהם קוראים להם אבוני צבע, זה פשוט גרסה כהה יותר שלו, כמו גרסת הנואר של מונטוורדה. את מי הוא מזכיר לי? מי הדוגמאות שכבר יש לי? למי טורמלין גרסה יותר בהירה של זה, אם בכלל, היא גם, יש בזה עוד צבעים יותר חמים קצת, אולי איזשהו אוברטון צהוב או משהו כזה שמקהה את זה טיפה,
אבל הוא לא יבש כמו הסיורו. הוא אפילו טיפה קרוב, אבל הוא בהחלט יותר כהה. אולי קצת מזכיר את Smoke on the Water מתחת לכל השין האדום. קשה להחליט. אין לי בדיוק משהו כמו ירוק כהה ספציפית כזה, אז אני שמח שזה נכנס לי כאן באיזה מקום מעניין. לבסוף, הבלו סווייד, שזה אולי לשם הבלו סווייד שוז של אלוויס, אני לא בטוח. בלו סווייד הוא לא בדיוק מסוג סרוליאן בלו, הוא יותר לכיוון הטורקיז איפשהו, והוא נופל לי מאוד קרוב לפייר אנד אייס של רוברט אוסטר. הוא נופל לי קרוב למי עוד? אלה כבר יותר ירוקים. כן, אני חושב שפייר אנד אייס של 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 אוסטר זה בהחלט קרוב, ולשניהם אפילו יש טיפה שין אדום. אני חושב שלרוברט אוסטר טיפה יותר. צבע יפהפה בעיניי, לא יוצא לו כמו שצריך במצלמה, אני רואה אותו יותר כחול ולא רואים את המרכיב הירוק היפה שלו. אני הייתי בטוח שיש לי כאן, נעשה את ה-white balance. לא, הוא נשאר כחול, אני לא יודע מה להגיד לכם, יש לו ירקרקות נחמדה. זאת הסיבה שאני לא כל כך אוהב לעשות סרטי דיו. עכשיו אני אתן לכם שתי טעימות מעניינות. קודם כל, הדיו הסודי. שהיה לי כאן דגימה. זה לא דיו שקנוי, זה חבר במועדון העתים שהוא סטודנט לכימיה, החליט לשחזר תרכובת קלאסית שהתגלתה איפשהו במאה ה-18, שנקראת כחול פרוסי. אובביוסלי כנראה התגלה בפרוסיה, אבל ידוע גם בתור כחול פריזאי, כחול ברלין, ועוד כל מיני שמות. זה איזושהי תרכובת אני לא זוכר איך קוראים לזה בעברית, סוג של מלח, לא מלח מאכל, מלחה, לא יודע, מורכב על בסיס מה שנקרא משפחת הפרוציאנידים, זה כנראה ברזל וציאניד ועוד כל מיני חומרים אחרים בפנים, מה שנותן לו את הגווני ציאן וכחול אולי, לא יודע, לא מבין גדול בכימיה בכלל. משתמשים בזה בריכוזים גבוהים, זה כמובן יהיה רעיל, אני מתאר לעצמי, אבל אנחנו לא מדברים על אוכל, למרות שהיו ניסיונות אולי לשלב אותו ברפואה. אני יודע שמצאו לזה שימושים, משמש בכחול לכביסה כדי להלבין בגדים, חומר כנראה באופן כללי מאוד שימושי. גם היו משתמשים בו לייצר דיו. זה הכחול ש הבן אדם הצליח לייצר ממנו בצורה דיו, זה בעצם תמיסה של המלח המיוחד הזה במים, לא יודע, עם הרבה תוספות ושינויים. אתם יכולים לקרוא על זה עוד הרבה חומר בוויקיפדיה וכדומה, אני לא הולך להיכנס לזה, כי כאמור כימאי אני לא. אז הפרשן בלו, פרויסיאן בלאו בגרמנית, זה הצבע הזה. אני כנראה באיזשהו שלב אכניס אותו גם לאיזשהו עת ואנסה לכתוב איתו. לא יודע מה להגיד על הדבר הזה, הוא צבע בהחלט יפה. המשפחה שאליה הוא מתקרב, יש לו קצת חמימות יותר מאשר סתם זה מזכיר קצת את הווטרמן מיסטיריוס בלו. דרך אגב, יש דיימיין פרשן בלו שאין לי דוגמה ממנו, אז אני לא יודע להגיד לכם כמה הוא קרוב. כן, המיסטיריוס בלו קצת מתקרב לי אליו, וזה באמת צבע מאוד מאוד יפה. אני לא רואה כאן כחול אחר שממש תואם לי, הם כולם טיפה יותר חמים או יותר קרים או משהו, הוא כזה משהו באמצע, והוא בהחלט צבע מעניין ומיוחד. הבחור הבטיח לעבוד על זה ולהפוך אותו למשהו שאמין להשתמש בו בעתים. אני עוד צריך לנסות למלות את הדבר הזה בעת ולראות אם זה בסדר או לא. אני כמובן אשתמש בעת זול ולא ישר אשפוך את זה לתור איזשהו משהו מאוד מיוחד ויקר, כי אני עוד לא יודע מה התכונות של זה. הוא לא, פשוט לקחתי כמה שפריצים במבחנה, שכחתי אפילו לשאול אותו מה ה-PH של זה, איך זה עלול לפגום או לא בעתים. אז אני אשחק איתו ואני אתן לכם את דעתי עליו בהמשך.
אז אני יש לי כאן את הפירוק, אז אם ככה זה עוד מתייבש כאן קצת, האבוני בלו, שהוא הדבר הכהה הזה יחסית, יש בו כחול, אבל אני רואה בו יותר ירוק, ואכן יש בו איזשהו מרכיב ירוק, בהחלט לא עמיד למים, למרות שהקו הזה ישב כאן איזה 10 דקות לפני שטבלתי את זה במים, עלו מזה מהמרכיבים ולא ממש נשאר משהו, אני מתאר לעצמי שאם תרטב המחברת לא יהיה בדיוק אפשרות לשחזר מה היה כתוב. המונבלן סקאי בלו לחלוטין לחלוטין לא יחזיק נגד מים, כמו שאתם רואים זה מרכיב אחד בלבד, ממש צבע טהור. בלו סווייד יש בו גם כחול וירוק, אבל הרבה פחות מרוכז. מעניין מאוד לפרק את הדברים האלה, לראות לפעמים מה יושב בתוכם. הסופר שואו, באופן לא מפתיע, יש בו שני סוגים של כחול, יש בו צבע אחד שהוא יותר טורקיז כזה, וצבע אחד שהוא בהחלט כחול חזק. אין בו אבל משהו, איזה בשורה מיוחדת מעבר לזה שהוא באמת מאוד עשיר, מה שנקרא saturated, שכחתי את המילה כרגע בעברית. ה-copper burst, יש לו איזשהו סוג של כתום, איזשהו סוג של חום, לפחות אולי זה אותו צבע פשוט בצפיפות שונה, וקו דק דק של כחול ואולי טיפה ירקרק, אם מישהו מצליח לראות את זה. איזשהו מרכיב כזה נוסף, ואיפשהו אני חושב שיש כאן איזשהו צבע אפרסק וצהוב, אני לא יודע אם יש כאן עוד מרכיבים או לא, אולי אפשר לתת לזה עוד זמן להתפרק. לבסוף, הכחול הפרוסי, נראה שהוא הכי עמיד מכולם למים, צריך לעשות ניסיון כמובן על נייר רגיל, אבל תכלס זה איזשהו מלח תרכובת אחת יציבה, לא קומבינציה של כמה צבעים, נראה שהיא יחסית עמידה למים והיא בהחלט לא מתפרקת להרבה מרכיבים שונים. ובזה אני סיימתי היום את הסקירה החביבה על כמה דגימות דיו חדשות אצלי באוסף. אני מקווה שהחכמתם, אני אשחק איתם בעתים ואולי בסרטון המשך אתן על זה עוד מידע. את זה אני כמובן אעשה את הדגימה הזאת מחדש, הגזמתי כאן לחלוטין. זהו, שיהיה לכם עוד שבוע טוב, תכתבו, תהנו מהעטים, תהנו מהצבעים, אל תתביישו מדיו על הידיים, נתראה בסרטון.